הזוגיות הזאת שהיינו הראשונים לפרסם לכם באינסטגרם שלנו מסעירה בימים האחרונים את המדינה. עומר אדם והדוגמנית יעל שלבי המככבים בראש רשימות החיפוש בגוגל ובהרבה שיחות פינת קפה, ועד היום כולם דיברו עליהם. עכשיו התור של יעל. בר ביטן כתבתנו טסה לצילומי אופנה של יעל שלבי בסיציליה, והיא מדווחת שהיא פגשה שם הבוקר בחורה מאוהבת עד מעל הראש. גם הרקע הפסטורלי כל כך של האי סיציליה והחופים הירקרקים של הים התיכון לא מצליחים להסיט את תשומת הלב מהסיבה לשמה התכנסנו שם הבוקר. מאוהבת? כן. הדוגמנית יעל שלבי לא מהססת לאשר, היא מאוהבת, חודש אחרי שפרסמנו לראשונה על הזוגיות החדשה. פרפרים. הפרפרים האלה מרחפים באוויר כבר זמן מה, בחופשות שלהם בחול, תמיד מוקפים בפמליה הרגילה של עומר. ישראלים חדי עין תפסו אותם צמודים במיאמי, מה יותר זוגי, מיד נינוחה על הכתף בליל הסדר, ואז פריז ולונדון ואז אילת. תיארת לעצמך שתגיעו להיות ביחד? לא דמיינתי, אבל כשזה קרה, זה קרה. את זוכרת את הרגע שהבנת שזה עולה מדרגה? ברור. האמת שזה היה הכי לא צפוי בעולם, אבל אני חושבת שכל דבר קורה בזמנו. אני חושבת שלפני כמה שנים שנינו היינו הרבה יותר צעירים. אז את ועומר ביחד או לא ביחד? לא, אנחנו חברים מאוד טובים. אני מתה על עומר, אבל אין בינינו כלום, כאילו באמת שכלום. בין אם אין כלום כי לא היה כלום, או שדווקא יש כי בעצם כן היה, כך או כך יעל של היום היא דוגמנית מאוד בולטת כאן, שגם מככבת בסדרות טלוויזיה ורק השתחררה מצהל אחרי שירות כאומן פעיל, ועומר לא צריך שיציגו את מקומו המיוחד בבידור הישראלי. פער הגילים ביניהם, 8 שנים, שהיה בוטה יותר כשהיא הייתה רק בת 17, נראה היום סביר לגמרי. רק לכו תתחילו רומן מסעיר שכזה כשכל העיניים עליכם. איך זה לצאת עם מישהו כמו עומר אדם? זו שאלה קצת מוזרה, איך זה לצאת עם עומר אדם, כי אני לא רואה אותו כעומר. אני כאילו לפעמים שוכחת שהוא זמר. אני פשוט לא יודעת איך להסביר את זה. העניין התקשורתי הוא, עכשיו אנחנו כזה קולטים אותו. כשהיינו במיאמי, אז פתאום הבנתי שאוקיי, זה לא הולך להיות כל כך פשוט, אבל... אני חושבת שזה דווקא מקל עלינו המון, כי שנינו מאוד מבינים אחד את השנייה. אנחנו חיים באותו עולם, בישראל, אנחנו מכירים את כולם, אנחנו מבינים איך הדברים עובדים. לא צריך להסביר שום דבר, אז אם אנחנו לוקחים את זה הצידה, את כל הפן התקשורתי והתמונות והצילומים, הכי כיף בעולם. הייתם חושבים שהיא התרגלה כבר לרעש אחרי מערכת היחסים האחרונה שלה? שלבי הייתה 3 שנים בזוגיות עם ברנדון קורף, בן למשפחת טייקוני על מארצות הברית, כמעט פי 2 ממנה בגיל, ועמיד ממנה ומשאר העולם בהרבה יותר. רק לפני חודש וקצת היא עוד ישבה כאן מול המצלמות שלנו ודיברה על הפרידה. לא נפרדנו מאיזשהו חוסר אהבה או איזשהו משבר בזוגיות. זה היה פשוט. החיים קרו, וכל אחד מסתכל על החיים בצורה אחרת, ומה שנראה לנו הגיוני כבר התערער קצת. זה בעיקר כזה, זה לעתיד. את לא פנויה לחשוב עלייך בזוגיות למישהו חדש? לא. לפני שפורסמה. אני חייבת להסביר את זה רגע. קודם כל, כל דבר שיוצא לתקשורת, זה לאו דווקא
רק הזמן שהוא באמת קרה. אנשים לא מבינים את זה שלמשל, הפרידה שלי היא קרתה כמה חודשים לפני שהיא יצאה לתקשורת. אני הסתרתי את זה, ואני התעקשתי שלא יוציאו את זה, ואני ביקשתי, ואני צריכה כאילו להיות מתחת לרדאר כמה חודשים, כי רציתי להוציא את זה כשזה התאים לי, כשאני הרגשתי שזה נכון, כשלי הייתה את הדירה שלי והיא הייתה מרועטת ומסודרת, ואני מרגישה שזה הזמן של להגיד, הנה, נפרדנו. וככה גם כשאתה מתחיל קשר עם בן אדם, אתה מכיר את הבן אדם, משהו מתפתח, וכבר מתחילים לצלם ומתחילים לדבר ומתחילים להפיץ, ואתה רק בהתחלה של משהו, אתה רוצה קצת זמן להיות עם הבן אדם, להבין אם זה נכון לנו, אם זה באמת קורה, לחיות את הרגע עם הבן אדם לפני שהכל יוצא בהגדרות וככה מחליטים בשבילך מה קורה ואיפה החיים שלך נמצאים. אז חייב להבין שיש את הדיסוננס הזה בין מה שקורה באמת לבין מה שקורה בתקשורת. אז בלי למחוק את התמונות של האקס, היא הראתה גם לו, שעדיין עוקב אגב, שהיא עברה הלאה. בתחילת השבוע יעל ועומר העלו פוסט משותף עם תמונות זוגיות ראשונות. לה יש כמעט 500,000 עוקבים יותר מלעומר, והשם יעל של ביה נכנס לרשימת החיפושים המבוקשים בגוגל של אותו יום. זה היה הרגע הכי לא מתוכנן. שיכול להיות. זה היה פשוט הכי זורם שיש, כמו כל זוג שפתאום רוצה לעלות תמונה, ישבנו בבריכה ואמרנו, יאללה, בוא נעלה את זה. תמונה חמודה, זו תמונה שאנחנו ממש אוהבים. וציפינו שיהיה איזשהו רעש, אבל לא...